ברוכים הבאים לפודקאסט שביל בים, לפלס שביל בים החיים. אני מוישה הרשלר, מארח את אהרון זילבר, בפרק מספר 88. 88, אתה יודע, 8 זה מספר של מזל. 8 זה מספר נצחי, זה מעל הטבע, 88. וואו, ממש מידה גבוהה מאוד. איזה כיף להיות פה שוב פעם, אהרון. ומה שכיף... איזה עניבה חדשה, לא? יחסית, כן, מהליינים האחרונים. אוקיי. ואני, לכבוד הפרק החדש, ואני חושב שהנושא של הפרק הזה הוא... יצא לנו באיזשהו שיח מקרי, ואז אהרון אומר לי, יאללה, בוא נעשה איזה פרק. אמרתי לו, יאללה. כן, התחלת לשאול אותי שאלה, אמרתי, יאללה, כן, בוא נדבר על זה במיקרופון. מאוד ספונטני, אם לפני שתי פרקים, אהרון, נשמת פה עם דפים וזה, בוא, התכוננו לפרק אחד, יצא פרק אחר. הנושא שאנחנו רוצים לדבר עליו היום, זה בעצם בניית קהילה עסקית, בניית משפך שיווקי, בניית רשימת תפוצה. בוא נדבר רשימת תפוצה. רשימת תפוצה. ועל הדרך כבר ניגע בעוד כל מיני דברים. מעולה. אז רשימת תפוצה, אני התחלתי לשאול את אהרון. תשאל אותי, פשוט, תפסיק, אל תתייחס אליהם שם. אוקיי, אהרון, יש לך רשימת תפוצה מאוד יפה, של כמה אלפי אנשים, אלפים רבים שעוקבים, ואתה כותב כל שבוע ומשקיע שם. יבוא לך בן אדם, יגיד לך, אהרון, תקשיב, אני רואה, זה מאוד יפה, זה עובד העסק הזה, זה מניב לך... תשאל אותי כמו ששאלת אותי לפני. בעידן ה-AI. תשאל אותי כמו ששאלת אותי לפני, תתחיל עוד פעם את השאלה. אנחנו לא עורכים. האם היום... מישהו הציע לי... אוקיי. יש לי הסדר עם מישהו שהוא אמור לעשות לי, בעזרת השם, לבנות לי רשימת תפוצה במייל. שאני אכתוב שם... אתה רוצה שאני אהיה אותנטי, ואתה משחק אותה איזו שאלה תיאורטית. דבר. צודק. 1-0. מישהו הציע לי לבנות לי רשימת תפוצה. בוא, רשימת תפוצה במייל, כל שבוע להוציא תוכן. הוא לא אמר לי, כמו שאהרון זילבר עושה, הוא לא יודע אם הוא מכיר אותך, אבל כמו הרבה אנשים טובים ומצליחים, שיש להם רשימת תפוצה, שזה בעצם משפך שיווקי שלהם, שמביא להם לידים לעסק, שבמקרה שלך זה הקורס, והוא אומר לי, בוא תעשה לך. אמרתי לו, תקשיב, מה, בעידן של היום, האימייל זה כבר, זה לא היסטוריה, זה כבר פרה-היסטוריה, כאילו, באמת, אתה רציני היום לבנות רשימת תפוצה? זה עדיין אפקטיבי הדבר הזה? אני אגיד לך מה אני חושב. אז קודם כל, אני חושב שכל אחד חייב לבנות כל עסק, ולא הכי קטן, הכי מתחיל, וגם עסק הכי טכני, לא רק עסק כמוך, אלא אפילו מכולת, צריך לבנות לעצמו בית. מה זה נקרא בית? בית הכוונה, שיש לך גישה ישירה ללקוחות שלך, בלי אמצעי תיווך. היה לי לאחרונה לקוח חנות חליפות, שיש לו בית. מה זה הבית שלו? כל מי שקונה חליפה צריך להירשם במספר הטלפון שלו. אתה יודע איזה עוצמה זה? יום אחד מגיע למשלוח, המשלוח לפני פסח הגיע באיחור. מוציא צינתוק אחד ללקוחות, שנרשמו לקבלת עדכונים, הוא לא משגע אותם כל היום כמו מה שדיברנו בפרק הקודם, אבל נתן להם עדכון, הגיעה סחורה חדשה, הליין החדש הגיע, עד פסח הוא גמר את זה. ועסקים שאין להם גישה ישירה ללקוחות, אתה יודע כמה כסף הם צריכים כדי לצעוק שהלקוחות שלהם ישמעו? זה כאילו אני יכול לדבר לך בשקט ליד האוזן, אני יכול לגשת אליך ולדבר איתך, ואני יכול, שאתה הולך ברחוב, אני אעמוד עם מגפון ואני אצעק. זה מה שקורה, אם אתה עכשיו בערב פסח צריך לפרסם ללקוחות שלך, יש כזה חוברת לעניין, או כל עיתון אחר כזה או אחר, כמה קשה אנשים צריכים לצעוק, כמה יקר עולה להם השיווק, כשאין להם בית. זאת אומרת, הוא אותו בעל עסק שדיברת עליו, הצליח למכור, להיפטר מכל הסחורה שהוא קיבל באיחור, שהוא היה אמור בעצם להפסיד, בלי עלות של שיווק, פרסום, כלום. עכשיו, לבנות את הבית זה עולה. במאמץ, בזה... אתה יודע שאני לא פרסמתי בעיתונות או באתרים, נראה לי כבר 7 או 8 שנים. וואו. אני היום מפרסם רק בבית. זאת אומרת, גם הרשתות החברתיות החרדי. כלומר, אני היום, יש את הפודקאסט, יש את המייל, ויש הרצאות, אני עושה הרבה פעולות שיווק, אני משקיע המון בשיווק, אבל רק בבית. ואם אני אעשה מהלך, ואני כן עכשיו פועל לעשות מהלכים שיווקיים, זה להגדיל את הבית.
כלומר, לצרף אנשים חדשים לרשימת התפוצה, להשקיע יותר בכתיבה, ליצור עוד פודקאסט. המטרה היא להגיע לאנשים, שאנשים יהיו איתי בבית. ואני אומר שכל עסק חייב לעשות את זה. עסק שלא עושה את זה, הוא בבעיה רצינית. עסק שצריך לקוחות. אם יש עסק שיש לו כבר מספיק לקוחות, לא יודע. אבל עסק שצריך לקוחות וצריך להביא לקוחות חדשים, צריך שיהיה לו בית. בוא נביא בבקשה עוד דוגמאות של עסקים. בוא נגיד בנם שמעת אותנו, יש לו עסק בתחום אני אחזור רגע למקולת, כן? מקולת. המקולת, יש שם בית, כי בעצם מהותו, כי זה משהו שאנשים עוברים ליד זה, בדרך כלל, הם פוגשים, הם עוברים ליד, הוא לא צריך מתווך. שוב, הגדרה של מי שיש לו בית, שהוא לא צריך עוד מתווך בינו לבין הלקוחות. הוא לא צריך לשלם דמי תיווך על היכולת לדבר עם הלקוחות שלו. זה נקרא אצלי בית. איך אתה עושה את זה? יש הרבה מאוד דרכים איך לעשות את זה. נגיד אדם שיש לו מסעדה, בית קפה, חנות פלאפל. עוברים ביום אנשים, הוא מגיע, אומר, למה שלא יפתח חנות פלאפל? אז פלאפל זה בדרך כלל על הדרך של אנשים. אז אתה כבר... אבל בית קפה בדרך כלל לא. נכון. בית קפה אנשים יוצאים, ואנשים באמת מאוד מאוד מתמודדים עם זה, שאין להם דרך להביא את הלקוחות. הם לא יכולים לבוא ולהגיד, יש לי מצא, אתה רואה לפעמים בעיתונים מקומונים, כמה מודעות יש לבתי קפה. אומר, כמה כסף הולך להם על זה? זאת אומרת שאפילו בית קפה פשוט, אם היה לו איזשהו יכולת לייצר, למה היה לו? הוא צריך לייצר לעצמו... חייב. וכמה אחוזים באמת מבעלי עסקים עושים את זה, לדעתך? אין לי נתון. רובם, מיעוט. מיעוט. והפונקציה שזה זה דווקא אימייל? יש כל כך הרבה אופציות, שהרעיון הוא שצריך להתאים לכל עסק בפני עצמו. בוא נדבר עכשיו על אימייל, כי זה מה ששאלת, ואפשר להתרחב משם לעוד הרבה אופציות. מייל עדיין עובד. כבר מזמן הספידו את האימייל. ב-2019 כבר אמרו, אימייל מרקטינג is dead. מת. אבל מה? אתה אומר בעידן המילה המלאכותית, באמת רוב המיילים, ואני אקבל הרבה פניות מאנשים שכותבים לי, תשמע, אתה רשימת התפוצה היחידה שאני מנוי עליה. אני הסרתי את עצמי מכל הרשימות. אתה יודע שאני התחלתי לראות, ואנחנו נגמות לוואטסאפ, התחלתי לראות איזה דיון באיזה קבוצה שאני נמצא, אני גם הייתי בעבר, התעסקתי בחינוך, אז נמצא גם בקבוצה של אנשי חינוך. נשארתי בעבר, אני נהנה. דיונים חינוכיים כאלה ואחרים. פתאום אני רואה איזה דיון חינוכי, ואני רואה הודעות של מישהו שהוא כותב, על אור חזור מגיב. אני קורא, שנייה אחת, אני חוזר. אני רואה שזה... טקסט מוכר. לא, זה טקסט שאני ברור שזה מבינה מלאכותית. הוא הלך, איזה שאלה מתמודדת, אני קורא את הטקסט, אני רואה את הסגנון. אנשים הגיעו לזה שהם שולחים הודעה בקבוצת וואטסאפ, שהם לא ניסחו לבד, וזה לא קבוצה שיש שם 1,000 אנשים, אתה אומר, וואי, אני עכשיו 100 אנשים. אז הוא כאילו, אין לו כך לענות. ולפעמים בסוף מה שאני אנסח לך את זה בצורה אחרת. לא, עכשיו זה לא היה. אבל אני לא רציתי לבזות את הבן אדם, לכתוב, אני לא... אוקיי, בסדר, אולי העולם נמצא שם. אנשים כבר הפסיקו לכתוב בעצמם. ואז הבינה המלאכותית תקרא את מה שהבינה המלאכותית כתבה. עכשיו, זה לא שאני לא מסתייע בינה המלאכותית, אני עובד הרבה מאוד עם בינה מלאכותית. כן, אתה סיפרת, דיברנו על זה עוד כשה-AI היה פרץ ככה לזה שלנו. כן, הפרק ההוא כבר מזמן צריך למחוק אותו, כי זה כבר לא, אתה יודע, פרק 50, משהו, 51. כבר לא רלוונטי. גם אם נקליט עכשיו פרק על בינה מלאכותית, ועד שהוא יצא... זה גם כבר לא רלוונטי. כן. אז קודם כל, האימייל מרקטינג ממש לא עומד. אנשים אמרו לך שהם הסירו את עצמם מכל רשימת תפוצות, אצלך לא, כי הם מרגישים שזה... גם ממני מסרים לאנשים את עצמם, בואו, לא, זה מי שזה לא מתאים, אני מסיר את עצמו. כל מייל שאני מוציא, יש אנשים שמסרים את עצמם. אין מייל שאני מוציא ואין עשרות. בסדר, הכל טוב, גם נכנסים כל הזמן חדשים. זה מתחלף. אנשים שפתאום מרגישים שהם מיצו, לא מעניין אותם. מצוין, שיפנו את המקום. זה כואב לך שעוזבים את הרשימת תפוצה? כן. לא, מה פתאום? שום דבר, מה פתאום? לא, אבל זה לא, בוא נגיד ככה, זה כאילו, זה מסוג הציפים האלה שלא כואבים. עושה לך ציפ, אבל זה לא כואב. איך, יש... לא מקדם את ההודעה? למה עזבת? יש לי איזה אחד שרשמתי רשימת תפוצה שלו, ואני קורא את מה שהוא כותב, הוא אומר,
וכל רגע שתרצו להסיר את עצמם, תסירו את עצמכם, יכול להיות שאני אשב ויבכה בחושך, אבל זה לא אמור להפריע לכם. אהבתי את הגישה הזאת. אני עצמי מנוי על מאות רשימות תפוצה. וואו. כשהתחלתי לכתוב, נרשמתי להרבה רשימות תפוצה כדי ללמוד. וה-AI עושה לך סדר בהם ומסנן לך אותם? לא, שיש לי זמן נכנס, אני יודע כבר ממי אני פותח וממי לא. אז אתה אומר, הרשימת תפוצה... עכשיו עדיין זה מביא לי כמויות של לקוחות. זה ממיר כל הזמן, ואם פתאום זה נעצר, אני מבין שמשהו לא היה נכון, אני עובד לבדוק מה לא היה נכון. זה מביא, בטח. כמה שנים אתה עובד עם הרשימת תפוצה שבמייל? אני מניח קרוב לעשור. ואתה למדת את זה לבד? שנים ארוכות אני לא כתבתי את המיילים שלי בכלל. אנשי מקצוע שכתבו, שילמתי הרבה מאוד כסף לאורך השנים ברשימת התפוצה, ויום אחד לקחתי קורס לכתיבה, והם כבר 3 שנים שאני כותב. באמת יש לי סגנון מאוד מסוים, איך אני משווק. אני בדרך כלל משווק דרך תוכן. כלומר, אני כותב את תוכן, ולמטה אני כותב איזה מילה על הקורס הבא שנפתח. זה הדרך שלי. אבל זה לא רק זה, אני חושב שבאמת יש לי גם קבוצות וואטסאפ. יש לי את הסטטוסים שאני פחות היום מטפל, זה גם בית. כן, כי באמת הסטטוס מאוד מאוד השתנה, בעקבות שינוי מדיניות של וואטסאפ, ומאז אני לא יודע, אני לא מכיר מה הדינמיקה, איך זה עובד מאז השינוי. אני הפסקתי לשווק דרך הוואטסאפ, כי אני ראיתי שאחד הדברים היפים, אני היום רוצה שאנשים יבואו דרך המייל, או דרך הפודקאסט. אני לא רוצה שאנשים יפנו אליי, אם הם לא מכירים אותי בכלל. למרות שזה קורה לא מעט, כי בעיקר כחבר מביא חבר. אבל אני אומר לאנשים שרוצים להביא לי לקוחות, שלח אותם לפודקאסט ולמייל. תראה אם אתה מתחבר לסגנון שלי, תראה אם אתה מתחבר לגישה, ואז תפנה אליי. זאת אומרת, וואטסאפ זה לא מקום שבאמת שאפשר להכיר אותך כמו שצריך, זה מקום כזה של שיחות כלילות יותר. זה יותר לעסקים שהם מוכרים אוכל, אופנה, טיולים. אז היו כאלה שניסו לפתוח קבוצות של תוכן בוואטסאפ, ואני אגיד את האמת. הרבה אנשים מבקשים ממני, תפתח קבוצת וואטסאפ לתוכן שאתה מוכר במייל. אני לא עושה את זה. אז אני אגיד לך משהו. אני, לפני 8 שנים, פתחתי את הקבוצת וואטסאפ הראשונה שלי, בשם הזירה, אולי כבר 9 שנים, ומאז זה נהיה רשת מאוד מאוד גדולה, של 10,000 אנשים, שנמצאים בוואטסאפ. זה היה עוד קבוצות וואטסאפ בקושי היו. זאת אומרת, לא, היום כל אחד יש קבוצה של השכונה, של הזה, של הזה, של הזה. בכלל, ולא קבוצות חדשות בכלל. איך שאנחנו מקליטים, ביום הזה היה פה, יצא איזו ידיעה שוואטסאפ התחיל להילחם בקבוצות. התחילו לחסום קבוצות על ימין ועל שמאל בישראל. באמת? זה נכון ליום שאנחנו מקליטים, אני לא יודע מתי זה יצא. אז באמת, אז זה הבשורה הראשונה, וקבוצות היו רק קטנות מאוד, ופתחתי עוד קבוצות, ובאמת דרך זה היה לי משפך שיווקי מאוד חזק, אנשים הכירו אותי. באיזשהו שלב, לא תחזקתי את זה, כי לא הייתי צריך כל הזמן לתחזק את זה, העסק שלי לא בנוי בצורה כזאת, שכל הזמן עושה הרשמות, וגם הקבוצות קיבלו אופי אחר, וניסיתי לעשות כל מיני מודלים מעניינים, שפתחתי קבוצה של תוכן, כתבתי את זה, אנשי הנדל"ן כותבים. הזירה, השם שלי זה הזירה, אנשי הנדל"ן מדברים ונפגשים, או משהו כזה, אנשים פוגשים נדל"ן, זה הסלוגן בחלק מהקבוצות, ואנשים כותבים נדל"ן. היו שם 1,000 אנשים, והתחלתי להשקיע שם, כל שבוע לייצר תוכן, של מישהו אחר, פעם עורך דין שיכתוב, פעם שמאי מקרקעין, פעם רואה חשבון. שאלה מה המטרה של זה? אז בסוף המטרה הייתה לייצר תוכן לקבוצות, ולשמור בעצם, לפתח את הקהילה הזאת. תוכן לקהילה. תקשיב, זה לא השווה את... זאת אומרת, אני נפגשתי, הם כתבו את זה, אני לא שילמתי לאנשים, אמרתי לעורך דין, בוא תפרסם את עצמך, תכתוב. לא היה טראפיק, לא היה תוצאה מזה. הוואטסאפ, אני מרגיש שזה לא מקום שאנשים קוראים שם תוכן. נכון. צופים סרטונים יפים. אני היום לא משתמש, לא רק זה, פעם אחת פרסמתי, עשיתי קמפיין סטטוסים, כאילו, אתה יודע, בקשתם אחרים, והגיעו כמויות של לידים. והם היו לידים פח. הבן אדם אפילו לא זכר שהוא השאיר פרטים, כי זה היה כל כך קל להשאיר פרטים. במייל הוא צריך להתאמץ. הוא צריך ללחוץ, להיכנס לדף נחיתה, לקרוא את הדף נחיתה, ואז להשאיר פרטים. הוא זוכר שהוא השאיר פרטים. בוואטסאפ, אם אתה עושה לו כזה לינק כזה ללחיצה, והוא מגיע ישירות לוואטסאפ ולבקש שיחזרו אליו, הוא לא זוכר שהוא פנה בכלל. ואני לא רוצה לבזבז את הזמן של אנשי המחירות שלי. אני לא רוצה שהוא יתקשר ל-30 שיגידו לו, רגע, מי אתה? מתי פניתי? כי אתה לא יכול לפנות לכולם ברגע אחד, לוקח זמן שחוזר לכולם. ועד שחזרת, הוא כבר שכח שהוא פנה בכלל. וואו.
זה היה לי סגירה אחת מ-36 לידים. אני לא עובד על האחוזי סגירות האלו. אני מינימום 30%, בין 30-50% כל ליד שפונה. כי למה? כי בגלל שיש לי בית, אני לא מביא אנשים מהרחוב. אני מביא אנשים קודם כל הביתה, תהיה איתי בבית, אתה מתחבר אליי, אתה אוהב את מה שאתה שומע פה בפודקאסט, אתה אוהב את מה שאתה קורא במייל. זה לא כל כך פייר, ההשוואה שלך, כי אתה בעצם, העסק שלך הוא כולו תוכן. העסק שלך הוא תוכן. לא, אבל זה לא משנה. אתה נותן תוכן, בוא, רוב מי שומע אותנו, הוא לא עוסק בתוכן. זה לא נכון. אז איך הוא עכשיו ייתן לי איך הוא יעשה בית? זה לא נכון. אני אסביר לך למה זה לא נכון. רוב העסקים לא מוכרים מוצרים. גם עסק שמוכר את העכבר הזה, עכבר למי שלא רואה, אנחנו עכבר של מחשב, העכבר הזה, הבן אדם שמוכר הוא לא מוכר עכבר. כי מי שרוצה לקנות עכבר, קונה את זה באלי אקספרס, או באיזה משלוח הביתה. כשאתה בא לקנות היום בחנות משהו מסוים, אפילו חנות מחשבים, אתה בא לצרוך שירות. אתה רוצה שהוא יגיד לך איזה מחשב לקנות. אתה רוצה שהוא יעמוד אחר כך מאחורי המוצר שהוא קנה לך, ויש לך בעיה לך מי לפנות. אתה רוצה לקבל את היחס. כלומר, אין דבר כזה היום כמעט עסקים שמוכרים מוצר. אתה תמיד מוכר הרבה מעבר למוצר. אוקיי, אז איך הוא עכשיו יכול לייצר בית? הוא מוכר מוצרים משלימים למחשבים ופלאפונים. בטח, אתה רוצה ללמד אנשים איזה מחשב הם צריכים, ואיזה זה, ואיך לתחזק את המחשב, ואיך לשמור עליו שלא יתקלקלו. אתה יודע כמה תוכן אתה יכול ליצור שם? עכשיו, זה לא חייב להיות, רגע. הוא איש טכני שמוכר. עכשיו, זה לא חייב. מישהו שלם קודם כל, זה יכול להיות מישהו אחר שיעשה לו את זה. ב', זה לא חייב להיות תוכן. כשאני מדבר להחזיק בית, זה לא חייב להיות תוכן. אותו חנות חליפות שנותן תזכורת, שהגיעה סחורה חדשה, זה שירות קודם כל עבור הלקוחות. ספר לך סיפור שהיה לי. היה לי לקוח פעם, זה סיפור מתקופת הקורונה, סיפור 6 שנים אחורה. 7 שנים, זה השנה לפני הקורונה. הבן אדם, היה לו חנות צעצועים. והוא ישב באיזה קניון. ואנחנו גילינו בניתוח הפיננסי והאסטרטגי של העסק, שלא נכון לו להיות בקניון. למה? כי זה עסק שבאים שם רק בערב, הילדים אחרי שהם חוזרים מתלמודי התורה ובתי הספר, אין מה להחזיק את העסק הזה פתוח כל היום, הקניון מחייב לפתוח את העסק כל היום, הוא צריך להחזיק עובדים כל היום, זה לא משתלם כלכלית. גם הסחירות, זה לא יצדיק. אמרנו, אתה צריך לעבור לאיזה פינה, כאילו איזה, אתה יודע, כמו חרדי, משהו, איזה... יחידת דיור כזאת. כן, איזה מחסן, איזה משהו. אבל כשהעסק רוצה לעבור מקום, הרי מה העסק בנוי? הוא בנוי על הרגלים. אנשים כבר רגילים, אני צריך צעצועים לילדים, אני הולך לכאן. ולשנות מיקום, זה אומר שאתה יכול לאבד את כל הלקוחות שלך. נכון. אז צריך לעשות את זה מאוד בחוכמה, אמרתי לו, בוא נבנה בית. בוא נעשה עכשיו בכמה אירועים הבאים, זה חנוכה, זה יהיה זה, נעשה הגרלה, יש את הזמנים האלה שאנשים, יש מסות של לקוחות, זה בדרך כלל חגים, חנוכה, פסח. אז בואו נתחיל בפסח, חגים וחנוכה, נעשה הרשמה, נתחיל לאסוף את כל הפרטים של כולם. למה? כשנעבור, יהיה לנו דרך להודיע לכולם, אז עכשיו זה היה קהל חרדי מאוד שמרן. היה שם גם אנשים שיש להם סטטוסים בוואטסאפ וכולי, אבל גם רוב האנשים שם זה רק טלפון. אבל הוא התחיל לאסוף את כל הפרטי הקשר שלהם. מבצע, הגרלה, תירשמו, תמלאו טופס, תיכנסו להגרלה, יופי, אוסף את כל הזה, ואז הוא עובר מקום. איך שהוא מסיים לעבור מקום, בום, פורץ את הקורונה. סייעתא דשמיא. יש לו את הפרטים של כולם. סגר, ערב פסח, כל החנויות סגורות, אף אחד לא מעז לפתוח חנויות, אבל אנשים בפסח קונים אפיקומנים. יכול להיות, בקניון ודאי שעשו, הוא גם לא פתח? לא. אחר כך הוא פתח, בהתחלה כולם פחדו, אף אחד לא שיחק עם זה. אחר כך שהתחיל להוכח מזה, לקח זמן. אבל נדבר התחילה בפסח הראשון של הקורונה. אז היה לו את הטלפונים של כולם, הוא יכל לעשות מחירה מרחוק? הוא מכר בכמויות היסטריות. וואו. היה לו בית. הוא מכר דרך הסטטוסים ודרך הטלפון ודרך משלוחים הביתה. חבל שלא השקעת שם, דיברנו על זה שהיועץ הוא לא, בפרק הקודם, הוא לא שותף בהצלחות. בדיוק. וואו. ואני אומר, כל עסק שלא בונה לעצמו בית, וזה עצבים. וזה השקעה. אנחנו יושבים פה עכשיו, יום חמישי, סוף שבוע, אחרי סוף שבוע, מאוד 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 גדוש, ואני משקיע בבית הזה. עוד לבנה בבית, עוד לבנה בבית. עוד מישהו שאתם תעבירו לו את הפודקאסט והוא ישמע את זה. בסופו של דבר, העסק שלי בנוי על הבית הזה. אתה לא מסיים אף פעם לשלוח לא לחמים מאפיות שלמות על פני המים.
וזה עובד לי, ברוך השם. של השביל בים. זה שביל בים, זה חדר בקרה, זה סטטוסים לפעמים, זה המייל, ובעיקר, שוב, אני בונה את זה כל הזמן, אני מאמין בזה. וזה עובד, ברוך השם. אני אגיד לך, כמה שאני מדבר איתך, זה עדיין מאוד מפתיע, שאתה אומר ש7 שנים לא שמת מודעה בשום עיתון. זה כאילו מנפץ פה סטיגמות, כל בעל עצם... לא עיתון, לא פרסומת בשום מקום. תשמע, אני אגיד לך, זה מנפץ פה המון סטיגמות. אני באופן אישי, העסק שלי בהתחדשות עירונית, גם לא שמתי מודעה בשום עיתון ובשום מקום, מהיום שזה נפתח. אבל זה לא דומה. זה לא דומה, אבל כן, בוא נגיד, הקבוצות וואטסאפ שלי משפך שיווקי. גם זה חלק הבית שלך, הלו. זה נכון. יש פה מישהו שלא יודע שאתה עוסק בהתחדשות עירונית? כן, אבל אנשים לא שומעים את זה בשביל התחום של התחדשות עירונית. נכון, אבל זה כשצריכים, הם יודעים, אני יודע כמה פעמים אני בקשו ממני את המספר הטלפון שלך, לא תמיד אתה זוכר לשים את המספר. יכול להיות בהחלט. כן, בוודאי שאני עושה את זה גם בשביל לשלוח... אתה עושה את זה כמו כך אתה אוהב, אותו סיבה שאתה נמצא בקבוצות של החינוך שם. בדיוק, נכון, יפה, אתה כבר עושה לי את האבחון. עד סוף הפרק... בוא נמשיך. עד סוף הפרק, אנחנו... תוציא לי דיאגנוזה מלאה. בקיצור, אז... יש לי רשת של קבוצות. בסופו של דבר, כשאני מוציא הודעה על כנס שאני עושה, יש לי 150-200 נרשמים בקלות. זה ברוך השם, כי מתוך עשרות אלפים, זה, אנשים מכירים את הכנסים שלי, ואז דרך הכנסים כבר אנשים יודעים מי אני. ברור. זה לא דוגמה, כי יש לי בית. כי יש לך בית. אבל אני לא מרגיש שאני מתקשרת ישירה. בדיוק. אני אגיד לך, הבית שלך הפך להיות המוני מדי, גדול מדי, ולא אישי. נכון. ולא מכירים מי זה משלר ומה הוא עושה. זה שיש לך בית, הוא לא הבית שלך. זה מקרה, קיבלת מפתח לאיזה בית ששמת שם השקעה טובה. אני פתחתי אותו, אבל זה רשות הרבים. כן, עכשיו, כשאני מתקשר עם האנשים במייל, אני מתקשר איתם. אני מדבר איתם. ואתה גם עונה להם, אנשים ראשי התפוצה שעונים לך על הזה, זוכרים את תגובה? ברור. זאת אומרת, גם אם יש לך עם 10,000 אנשים, יגיבו לך עכשיו 100 אנשים, אתה תשב לענות לכולם. כן, קשה. לפעמים אני לא מצליח לענות, אבל מישהו יש לו שאלה נקודתית, או מישהו יש לו בקשה. לא תמיד על המחמאות אני מגיב, כי אני לא צריך לעמוד בזה, אבל אני מאוד אוהב את המחמאות, אני קורא את כולם, אבל אני לא תמיד מגיב. עד להמשיך להחמיא. כן. לא, היה לי לאחרונה, שבגלל איזו סיבה של אווירות מייל, שאחד האתגרים באמת הגדולים במיילים, שזה לא יגיע לספאם. נכון. לקחתי ליווי, הנה, אתה שואל, אני מציע הרבה כסף על שיווק אגב. לא על פרסום, אבל על שיווק. למשל, לקחתי מומחה, שיעזור לי להגדיל את אחוזי הפתיחה שלי. אז זה איך לכתוב? זה גם איך לכתוב, זה גם טכני, זה המון טכני. כן? המון טכני, שאני לא יודע איך נוגעים בזה. כמו מה למשל? הוא מטפל בזה, לא קשור לך. מטפל בזה. אתה יודע, למשל, גיליתי יום אחד, שאיזה נוכל, איזה אקר, לא יודע מה, עלה לדומיין שלי, והוציא משם הודעות נוכלות לאנשים. וואו. וגוגל הורידו לו את הדירוג, ופתאום אני מגיע לספאם. וואו. אין לי דרך לדעת את זה. יש אנשי מקצוע שזה תפקידם. מיד פניתי אליו, אמרת, יש לי צניחה חדה באחוזי הפתיחה. הוא אומר לי, בטח, מישהו תפס טרמפ על הדומיין שלך. אני בן אדם שאני מכיר את הרשימת תפוצה שלך, ואני קורא ואני נהנה והכל, ואני מכיר עוד אנשים שלהם רשימות תפוצה. אני אומר לך, אני חבר שלך הרבה שנים, אנחנו בקשר, זה עדיין, אני לא מצליח להקל את הרמת רצינות הזאת, שאתה עושה, אתה מתעסק בכולה בשלוח מייל לאנשים. אתה יודע כמה זמן לוקח לכתוב מייל? בדרך כלל באזור בין 3 ל-4 שעות כתיבה. וואו. זה הסטנדרט. וכמה שעות שבועות יש לך עוד סביב לענות לאנשים בהודעות? בסדר, זה אני עושה בין לבין נכון, גם עוד זמן, אבל תחשוב שזה שוב, זה הפודקאסטים, כמה זמן... פודקאסטים אני עוד מבין משום מה, לא יודע, זה בראש שלי. לא, זה אותו רעיון. זה אותו רעיון, זה לבנות את הבית. פשוט השקעה מטורפת. אבל הרשימת התפוצה בסוף מביאה לי, שוב, זה לא רשימת התפוצה, זה מערכת היחסים שיש לי עם הלקוחות. זה הכל, זה לא, אפשר להגיד רשימת התפוצה. ממתי הבן אדם הוא לקוח שלך? יש עכשיו בן אדם שנרשם לקורס הבא שהולך להתפתח, אחרי של 7 שנים, יועצים? לא, של הכשרת מאמנים, אחרי 7 שנים שהיה מנוי על רשימת התפוצה. תקשיב, פגשתי בן אדם לא מזמן, הוא אומר לי גם, אני שומע את כל הפרקים, ואני לא אגיד את השם שלו, לא, אני אגיד את השם, כל הפרקים, ואני מאוד נהנה, אבל
אמרתי לו, נו, ומתי אתה לוקח... צעד קדימה. צעד קדימה כקורס, תרשם לקורס. לא שאני סוכן מכירות שלך, אבל אני שומע בדרך כל הפרקים, אמרתי לו, בוס תכלס. הוא אומר, תראה, זה לא בדיוק בשבילי, וזה. אמרתי לו, אבל איך... הוא אומר לי, אבל אשתי עשה את הקורס. אז בסוף עבר, ואשתו הייתה בקורס. אני אגיד לך מה, אני בעצם, אני אומר את זה לעצמי כל הזמן, וגם אנשים ששואלים אותי על מה אתה נותן כל כך הרבה בחינם וכו'. אם אני הייתי יכול, זה מה שהייתי עושה כל השבוע, נותן את הכל בחינם. אם נדבר על הפרק הקודם של הצבת גבולות... אם השם היה בורא את העולם ככה, אולי ימות המשיח זה מה שיהיה. אולי אחרי AI שיהיה כאילו... לא יודע. יהיה הרבה פחות עבודה. אז אני אעשה את זה כל היום. למה לא? אבל כאן יש לי הזדמנות לתת אנשים תוכן בחינם, שזה בגדר ההשתדלות. אני לא פועל נגד כללי ההשתדלות. אני כן חושב, אני אגיד זה פה, לא יודע, אתה תתעצבן, אין לי בעיה, אתה רוצה, ואני לא מסכים שתמחוק את זה, שנערוך את זה. אני חושב שצריך לעשות פרקים אקסטרה בתשלום. לאלה שהם מגיעים לקורס, לקורס הזה, לקורס הזה, יש איזושהי סדרה של פרקים, ששם אנחנו ניתן... אני לא שולל את זה, אני לא הולך להתעצבן עליך, אני אסלח לך על הרעיון, אבל אני אסביר לך משהו. בסופו של דבר... לא, אני אגיד לך פשוט למה, פשוט ברור לי שהפודקאסט, אנחנו מתכוננים לפודקאסט, ואנחנו עוברים מהרשימות נושאים, אנחנו מקיפים את כל הנושאים האפשריים בתחומי ההתפתחות האישית. גלשנו אבל מהנושא עכשיו. לא, זה נושא של רשימת תפוצה, כשאתה נותן תוכן בחינם בסופו של דבר. הרעיון הוא מאוד פשוט. אני לא נותן תוכן בחינם. בוא נתחיל משם. אתה נותן, התוכן הזה שאתה נותן הוא לא בחינם, כי הוא מביא לך... השם ברא את העולם בצורה שאם אני מקבל איזה תגמול, לא משנה באיזה צורה אני מקבל תגמול. יכול להיות שבן אדם הזה לעולם לא יגיע לקורסים שלי, אבל הוא נהנה והוא נתרע מזה, מבחינתי זה המתנה הכי גדולה שאני יכול לקבל. עכשיו, אני צריך לקבל איזה תשלום, אז מישהו אחר משלם על זה. אז הוא אומר למישהו, תקשיב, אני לא הלכתי לקורס, תלך אתה תקשיב לפודקאסט, ופתאום הוא מביא למישהו אחר לקורס, הוא עצמו לא הגיע, כי זה לא התאים לו מאיזושהי סיבה, לא משנה למה. אני שמח עם כל אחד שמקשיב לפודקאסט ונתרם, גם אם הוא לא הגיע לקורס, הוא לא ישלם. אבל יש לך 10,000 אנשים במייל, הם לקוחות. הם בבית שלי. ואתה אומר, אני נותן להם תוכן, אתה משקיע 3-4 שעות כל שבוע לכתוב להם, ואתה נותן להם, והם שומעים את הפודקאסטים גם, ומתוכם מגיעים מי שמתאים לו וראוי לו, וזה בעצם סוגר את המעגל של הנתינה, וההשפעה והפרנסה שלך. ולכן אני מאוד מאוד בעד שהדבר הזה יקרה. אתה יודע כמה אנשים שהכנעתי לפתוח פודקאסטים? יש לי כבר כמה שפתחו פודקאסטים. שהתחרו בנו, אהרון. עכשיו אתה מדבר איתי על סוגיה אחרת, זה פרק אחר, תחרות זה סוגיה אחרת. אני רוצה להגיד לך משהו, אם כבר מדברים על תחרות. אני ממש, יש אנשים שממש קפיתי עליהם לפתוח. אני שמתי סטופ לקורסים שאני עשיתי, עברו אצלנו עד היום 80 תלמידים, שלמדנו התחדשות עירונית, ועצרנו את זה. דבר ראשון, עשינו את זה בעיקר שיש לנו מאגר של תלמידים שאנחנו עובדים איתם, משתפים פעולה איתם והכל, והם עובדים איתנו, וזה היה עיקר המטרה, אבל ישנם תלמידים שעושים שימוש שלא ביושר בתכנים שלנו. זאת אומרת, הם באיזשהו שלב פתאום תוקעים אותנו בכל מיני פרויקטים, באיזשהו שלב הם לוקחים את התוכן בשביל להשתמש בו בשוק הזה, שהוא כך מערב פרוע, שוק של התחדשות עירונית. אז בהתחלה אמרתי, אני כמו אהרון זילבר, אני נותן תוכן, משלמים על הקורס, ועד רבה, אמרתי לחבר'ה, תתחרו בי, תפתחו גם אתם. עסק כמו שלי, תלוו דיירים, תקדמו פנים מטעמם, אותו דבר. אני לא צדיק. היה לי קורס, שהעברתי אותו פעם אחת והפסקתי להעביר אותו. קוראים לזה קורס המשפיעים. תוך 15 איש שהשתתפו בקורס, 10 מתוכם מעבירים היום תכנים, בצורה כזו או אחרת. וואו. והרואה חשבון אמר לי, אהרון, אתה עוצר את הקורס הזה. אתה לא מעביר אותו. הוא מוקלט? לא. הוא מוקלט, אבל יש לו בעיה, כי אני הבטחתי להם שאני לא מוציא את זה. יום אחד כן רציתי להוציא את זה. והייתי צריך לטשטש מאוד חזק המון, שתשבתי בן אדם שיצנזר את זה. קצת איבד את האפקט של זה, למרות שיש עדיין כאלה... אני כן רוצה לפתח את הקורס הזה מחדש. רגע, אז עצרת הרואה חשבון אמר כמה, בעצם זה מזיק לך. זה מזיק לך, כן. וואו. זה ממש יצר לי מתחרים ישירים על אותו קהל, עם אותם תכנים. וואו. אז עצרתי את זה. כשאני מדבר על לתת, אני לא מדבר על להיות פרייר.
תשמע, אבל באמת, שאתה יושב באותם 3-4 שעות ואתה כותב את התוכן, אתה אומר לעצמך, אני עכשיו רוצה, מה עובר לך בראש? אני רוצה שיגיעו לי עכשיו לקוחות, אני רוצה, איך אני מתך שכנע אותם להגיע לקורס הקרוב שלי? איך אני שותל פה עכשיו, למה כדאי להגיע לקורס? שאתה כותב בוחר נושא עכשיו שמתאים לאקטואליה, ובסוף אתה מזכיר דרך אגב. אני אגיד ככה, ברור שאם אני רואה פתאום שמפסיקים להגיע לידים מתוך הרשימה, אני מבין שמשהו, וזה קרה לי כבר כמה פעמים, אני מבין שיש משהו בתוכן שלא עובד נכון. ויש לי את הייעוץ שאני לוקח, ואני אומר, רגע, תבדקו, מה לא היה בסדר? למה 3 מיילים לא קיבלתי לידים? זאת אומרת, כל הזמן אתה במעקב על כל מה שיוצא, אתה במעקב ובקרה. ברור. זה נראה לי... אתה יודע, אני לאחרונה דיברתי בקורס יועצים עסקיים, שיתפתי על קורס מאמנים, כמה, שאני אומר שאני לא עושה פרסום, כמה כלים יש לי להבאת לידים לקורס. כמה אתה יודע? תשאר. כמה כלי שיווק אני משתמש? וואטסאפ, מייל. עזוב, תגיד לי במספר. 5, 6. 17. זאת אומרת, כל פעם שאני מאוד מאוד עובד עם יעדים, בכל מה שאני עושה בעסק, אני עובד עם יעדים, היה לנו פרק על יעדים כנראה מתחילת הפודקאסט, אבל אני ממש עובד עם זה יום-יום, כל מה שאני עושה זה עובד עם יעדים, ואני מסתכל כל הזמן בקורס איפה אני עומד, ואם אני צריך עכשיו פתאום להפעיל עוד כלי שיווק, יש לי את הכלי שיווק הזה. ויש לי 17 כלי שיווק, אני עצמי לא ידעתי כמה כלי שיווק אני משתמש. אבל איך אני אמרתי 6 וזה 17? גם אני חשבתי, גם אף אחד בקורס לא ניחש את זה, והתחלתי להביא את הרשימה. וזה לא, אתה לא תקרא לזה כלי שיווק, למשל, לפנות לבוגרים ולבקש הפניות. זה כלי בעיניך? אתה לא מגדיר את זה ככלי, אבל יש לי קבוצות לכל הבוגרים, קבוצות מייל. או וואטסאפ. גם וואטסאפ יש, אבל אני פונה בדרך דרך המייל, ואני נותן, אם אני נתקע, ואז אני נותן איזושהי הבטחה, איזשהו, זה, מה יקרה אם יביאו מתעניינים וכו'. סרטי עדויות, שהוצאתי כבר 3 פעמים, סרטי עדויות מאוד מושקעים. שוב, זה רק חלק מהכלים. אבל אם אני חוזר רגע למייל, אתה, שזה אני מעניין עם כל מי שאני עוקב אחר ברשימות תפוצה, ככה, עם כל מייל שיוצא אחרי זה יושב, ויש לי ייעוץ חיצוני, שאומר לך, אהרון, תקשיב, פעם בחודש אתה יושב איתו, תראה, יש פה גרף, זה לא זה, צריך לתקן, צריך לשנות. ברור. אני לא רק זה. אני בודק מה אחוז המעורבות. שזה אומר פתיחה. כמה אחוזי פתיחה, כמה אחוזי הקלקה. על מה? על להיכנס לאתר? על קישורים, כן. ותמיד יש קישורים לתוכו? עכשיו, היועץ שלי הראה לי עכשיו דבר מאוד מעניין. הוא אומר, תסתכל, כשאתה יוצא עם קורס חדש, בהתחלה אחוזי הקלקה מאוד עולים, אחר כך אנשים כבר מתרגלים. הוא אומר, תראה, יש פה איזה משהו, אתה צריך לטפל בו. אז, שאלות, מגלה פה את כל הסודות? לא, את הרוב. הרעיון הוא אני נגד נתינה שהיא פרייריות. דיברנו על גבולות בפרק הקודם. נתינה היא דבר מאוד מבורך, אבל בסופו של דבר, השם ברא את העולם בצורה מסוימת. ואם אתה לא פועל לפי חוקי הבריאה, בסוף זה צריך להחזיר את עצמו. אני לא יושב וכותב מיילים, כדי לתת תרומה, למרות שאני שמח מאוד, כי הייתי עושה את זה גם מחינם, אבל יש חוקי הבריאה, וחוקי הבריאה אומרים שאם אני נותן ואני לא מקבל בחזרה, סימן שזה לא נתינה, זה ריצוי. אז זה גם גבולות לעצמך גם בעצם. ברור. למשל, היה תקופה ארוכה, שהוצאתי סרטונים כל יום. נכון, אני זוכר. עד היום אפשר לשמוע אגב את הסרטונים, אלא גם בקו הזה של הפודקאסט, יש שלוחה לטיפים, גם באתר? באתר זה לא נמצא, זה נמצא ביוטיוב, יש את זה, ובקו. יש שם טיפים קצרים, דקה, חצי דקה, דקה וחצי, גג. זה נמצא בקו החדש שלנו. 023 766 166. נראה לי שלוחה 3, אם אני לא טועה, 4. בקיצור, ואז אני אומר יום אחד, רגע, אני צריך לבדוק האם זה מביא לי תוצר. ואני מגלה שזה לא מביא לי כמעט לקוחות. בבדיקה שעשיתי, זה לא מביא לי כמעט לקוחות. יש לי את הדרכים איך אני בודק. אז עצרת את זה. עצרתי, חתכתי.
אז כל אותם שכותבים טורי מקצועיים בעיתונים, אין להם שום אפשרות. בטח שיש אפשרות. אני יודע היום כל הכוח שהגיע אליי. כי אתה בדיגיטל, אבל מי שלא בדיגיטל. לא רק בדיגיטל, כל הכוח שסגר מופיע לי מאיפה הוא הגיע. תשמע, אתה עובד בצורה מאוד מאוד מדעית ומדידה, מעניין כמה, מעניין... מי שלא עושה את זה, נידון לבזבז ים של כסף, בלי לקבל אותו חזרה. כי הרי כל הכסף של העסק יכול ללכת על שיווק. נכון. וזה מה שהרבה עסקים עושים. מוצאים ים של כסף על שיווק, ולא יודעים אם זה מחזיר את ההשקעה או לא. והכלל הכי בסיסי, שאני מלמד גם אחרים על שיווק, זה ROI. Return of Investment, או בעברית פשוטה, החזר על ההשקעה. השקעת הכסף, זה החזיר או לא החזיר? הרי בהתחלה בפודקאסט היינו עושים את זה עם איזה ציוד דרדלה. כן, בדיוק אני אמרתי לך שזה, אומנם עכשיו אנחנו בפודקאסט הזה, אנחנו בלי מצלמה, ובפודקאסט הקודם היינו מצלמה 1 במקום 2, היה לנו איזשהו תקלות טכניות, אבל עדיין אני חושב שזה נדיר מאוד, שיש פודקאסט שכוח בפרקים, עם ציוד עצמי, בלי להזדקק לאולפנים. בפודקאסט השני אני כן הלכתי לאולפן. נכון, אבל זה עדיין הישג שאנחנו מתחילים לתחזק את זה, ולבנות כאן קהל עם ציוד ביתי. כן, בלי להוציא כסף גם שוב על שיווק. נכון, נכון. אז בהתחלה היה ציוד יותר דפוק, ולאט לאט... כי כשפתחתי את הפודקאסט לא חשבתי מה זה. אמרתי, לשנינו דיברנו על זה, בא לי לדבר. בא לי לתת הרבה מעבר למה שאני נותן בקורסים, תן לי לתת את זה, אני מניח שזה יעשה טוב. זה עשה לי המון טוב. הרבה מאוד לקוחות הגיעו מהפודקאסט, ועדיין מגיעים כל הזמן, גם לאישי וגם לאישי, זה כבר הגיע למצב שאני... הצפה, אבל בקורסים עדיין יש מקום. חבר'ה, אתם שומעים? תגיעו, אנחנו חכים לכם, ותדעו לכם שאתם יכולים לקבל, בקורסים מקבלים הרבה מעבר לפודקאסט. כן, בהחלט, ברגע שזה לא איזשהו, אני חושב שתי דברים, א' כל ברגע שמשלמים, ולא מגיעים ללמוד ברצינות, זה משהו אחר. כן, זה הקבוצה. זה לא על הדרך. וזה גם ידע אחר לגמרי, זה משהו אחר לגמרי. אז באמת... מישהו, בהרצאה שנתתי, ניגש אל מישהו אחר הרצאה, אומר, תגיד לי, הקורס, זה כמו זה? כמו שהיה עכשיו ההרצאה? ואז לידי עומד בוגר של הקורס, אני אומר לו, דוד, תענה לו בבקשה. יעלה לך זר ולא פיך, הוא אומר לו, תקשיב, זה על סטרואידים, מה שראית פה זה על סטרואידים. כלומר, הרבה יותר חזק, ברוך השם, אנשים מרוצים. אז אנחנו לקראת פתיחה של מחזור נוסף? בחודש אלול תשפ"ו נפתח מחזור נוסף של קורס מאמנים. קורס הנוסף של קורס יועצים עסקיים, אז נכון לרגע זה שאנחנו מקליטים פה, אני עדיין לא יודע, אני עובד ממש עכשיו על התכנון של המחזור הבא של קורס הכשרת יועצים. גם שם אני לומד, וואי, כמה אני לומד לעומק את הקורס, מחזור ראשון, אני עושה... אז אני כבר פגשתי תלמידים שלומדים שם, במקרה, כאילו, יצאנו, שהם מרוצים ברמות שאין דברים כאלה. ברוך השם, והמחזור הבא יהיה הרבה יותר חזק, מטבע הדברים. למרות שהוא יהיה הרבה יותר קצר מהמחזור הראשון. המחזור הראשון הולך להגיע לאיזה 60 מפגשים. וואו. ומחזור ב' יהיה הרבה יותר מדויק, אני אתחיל לדייק, לחתוך, להוריד, אבל הוא יהיה ממוקד. וכל זה מתחיל מרשימת תפוצה שאתה עושה. ולכן אני קורא פעם כל אחד, תיתנו, קודם כל תיתנו מעצמכם. אל תקמצנו, תיתנו. אבל אחרי שנותנים, צריך פתאום לעשות בקרה על זה. למדוד ובקרה, האם זה מפרנס אתכם, האם זה מחזיר חזר. וכשאתה תיתן באמת, ואתה תשקיע באמת, אז אנשים יהיו איתך. יש מספיק אנשים לכולם. בין אם זה במייל, בין אם זה שוב בוואטסאפ, יש לזה דרך אחרת, גם שם אפשרי. גם מהוואטסאפ אני מרוויח לא מעט. יש לי גם שם הבית. יש לי איזה 5 קבוצות וואטסאפ. קבוצה אחת פעילה. ושם אתה גם רואה, לטרגט את זה, שם אתה גם... חד משמעית. חד משמעית. אבל שם זה כבר לא תקשורת ישירה עם הלקוחות. זה כן, אני לא רוצה כאן איזה כבר, הפרק כבר נהיה ארוך מדי, אבל גם שם אותו דבר. אם אתה נמצא בסוג של נתינה, אז כן. אז אתה תוכל להוציא מזה פירות. שאתה כמנהל בעצם נותן את הערך שלך. אוקיי. מילה לסיום. שיווק זה הדבר הכי מאתגר בעסק. זה משהו שצריך לעשות אותו כל הזמן, אבל עם הרבה מאוד שכל, השקעה, דיוק. ולבנות בית, זה בעיניי ההשתדלות הכי בסיסית שכל בעל עסק צריך.
וזה לוקח הרבה זמן שאתה רואה את התוצאות של זה, זה לא ביום אחד. אוקיי, אז תודה רבה לך, אהרון, שנזכה כולנו לבנות בתים. נאמנים בישראל. תודה רבה לכם שהייתם איתנו בפרק נוסף, פרק מספר 88. ותעזרו לנו לבנות את הבית הזה. תהיו בנתינה חזרה. באמת, אנחנו מפרגנים. הדרך שלנו זה להגדיל את הבית, שעוד אנשים יכירו אותנו. הפרק הזה, דווקא בגלל שהוא פתאום המצלמה נכבטה לנו באמצע, אני רוצה באופן אישי, הנה כבר יש לנו תזכורת לסיים את הפרק, אני רוצה לבקש כאן באופן אישי, אולי אתה אהרון, בוא תבקש אתה באופן אישי, מהמאזינים שלנו, כי כעת אין לנו צופים, אבל אני חושב שהרוב הם מאזינים. אני מבקש באמת מכל הלב, הדרך היחידה שלכם להחזיר לי, מעבר למי שרוצה להירשם כמובן לקורסים, זה פשוט לגרום לזה שעוד אנשים יחשפו לטוב הזה, שהנתינה תהיה עם איזון חוזר. אז לפחות שכל אחד ששומע, שיעביר לעוד מישהו אחד. לפחות למישהו אחד. להעביר למישהו, לחבר, לקרוב משפחה, תקשיב, שמעתי פרק, נהניתי, בוא תקשיב, תחכים מזה. בדיוק. זה בעצם ייצר פה איזושהי הדדיות שאנחנו נותנים, וגם אתם נותנים לנו. ככה עובד העולם, ככה השם ברא את העולם. אז אם אתם רוצים לשמוע אותנו, זה בטלפון כאמור 023-766-166, וביוטיוב, ובספוטיפיי, ובזינגט, ובדוסקאסט. ובעוד כנראה באתר. ובאתר של זילבר, ואם רוצים ליצור איתי קשר, אפשר פשוט לשלוח לי הודעה או להתקשר 052-60-21-630. תודה רבה. תודה רבה.